בלבול לשבלול, כתבה ריקי זקן. איזה בלבול קרה לשבלול, קר בחוץ ויש מבול. הוא יצא מביתו, הקונחייה נותרה בשדה. הוא יצא כי רצה לשחק. וחשופית חיכתה לו בפרדס. כשיצא זרחה השמש, ופתאום הגשם מטפטף. איזה בלבול קרה לשבלול, באמצע הדרך פתאום התבלבלה השמש. יצא הענן להשקות את כולם, והשבלול יצא והיכן התחבא מפני המטר. וחשופית עודנה מחכה. מרחוק הביטו חבריו, כלנית הפכה למטריה, ושבלולי לא נרתם. איזה בלבול קרה לשבלול, קר בחוץ ויש מבול. ורצה הוא לשחק עם חשופית בפרדס. חזר הוא הביתה, ומה קרה באמצע הדרך? פסק המבול והציצה השמש. שבלולי הגיע בחזרה לשדה, בקונחייה התכנס. מחר הוא שוב יצא מביתו ושוב ינסה לשחק עם חשופית בפרדס.